וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור. אז הדגש כאן זה לא על הר סיני, כמו שאמרנו באבות, משה קיבל תורה מסיני, כמו שאמרו רבותינו על הפסוק, למד תרצדו נרים גבנונים, ההר החמד אלוהים לשבטו, גיבנת יש לכם, תבור וכרמל, שהיו מתנסים ואומרים עלינו תינתן תורה, אבל הר סיני היה ענב. אז כאן זה לא על ההר, כאן זה על המדבר שבתוכו היה סיני, זקני מצוות. כלומר, יכולה להיות מציאות של פריט בבריאה, מדבר שהוא לא מקום יישוב, עד כדי כך שמי שנכנס למדבר ויוצא לחיים ולשלום, צריך לבאר ברכת הגומל. אבל גם במדבר הקדוש ברוך הוא יכול למצוא טוב. הוא יכול לקחת מדבר ולעשות אותו מדבר סהרה. יש מדבר שיהיה מדבר סיני. העולם מזכר כמקום שבו ניתנה תורה לעם ישראל. ידוע שעיקר מה שיבחן היהודי, כל יהודי, כל יהודיה בדור האחרון, זה מבחינת האמונה שלנו. כמה אנחנו נאמין בקדוש ברוך הוא, שכל דבר וכל עניין זה מהשם יתברך. ועיקר האמונה נמדדת בדברים שהאדם לא מבין. בדברים שהאדם רואה כביכול שההנהגה האלוקית יושבת בסתירה למה שהוא מבין, למה שהוא יודע. קל וחומר אם זה כנגדו ממש, כך הוא מבין. הוא חושב שהליכה בכיוון מסוים זה רצון השם. ופתאום הקדוש ברוך הוא פעולתו אחרת. כך הוא מבין. כמה פעמים ראינו גדולי עולם שתמהו. הגאון בן איש חי מביא על אותו חסיד שנחבש בכלא, ואומרים שזה היה הוא בעצמו, והיה בצער גדול. בסוף, אחרי שנגמרה כל התקופה הזו, הלילה האחרון הראו לו בחלום, כל כך הרבה נשמות הוא תיקן בזמן הזה שהוא שעה שם בכלא ולמד תורה, יש להשם יתברך חשבונות שאנחנו לא מבינים אותם. יש לקדוש ברוך הוא דרכי הנהגה שהן הנכונות. הן הולכות בתום, הולכות בטח, אבל אדם לא יודע. האדם מבין, נראה לי כך. אז אם זה נשאר בינו לבין עצמו, טוב הדבר. אבל כיוון שזה נוגע בגופי אמונה, ועוד, שהוא מתחיל לחלק ציונים למי שאמר והיה עולם, כדי שאדם יצליח לעמוד איתן בעולם הזה, הוא צריך אמונה, אבל הוא צריך להיזהר משני דברים. אחד, הוא חייב להתפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה אותו לעמוד בניסיונות של האמונה. שתיים, שלא ינסה להבין את הנהגת השם יתברך. למה? הלא שמעת אם לא ידעת. כך אומר לנו הנביא ישעיה בפרק מ'. אתה יודע מי זה הקדוש ברוך הוא? מי זה בורא קצות הארץ? לא יעב ולא יגע, אין חקר לתבונתו. אז אם לא ידעת כי לא לימדו אותך ולא חקרת מי זה הקדוש ברוך הוא, הלא שמעת? ואם אתה לא מצליח, גם זה לא וגם זה לא, תתבונן בקדוש ברוך הוא. היום בבוקר אמרתי להם בכולל שאני רוצה גרעין של פלפל. יש לך גרעין של פלפל? חמשימון, יש, תביא לי גרעין אחד של פלפל, אם יש. פלפל, לא משנה איזה צבע, ירוק, ירוק בהיר, כתום, אדום, גרעין אחד. וזה אחד הפלאים שבן אדם מסתכל עליהם, תמה, תמה יקרא, בטף, התמה. מה יש בגרעין של פלפל? אז נקדים. היה יהודי אחד, תלמיד של הרב נוח ויינברג, עליו השלום. שעלה לאוטובוס בדרך לישיבה. כשהוא עלה לאוטובוס, אז הוא ראה מקומות פנויים, וראה איזה מקום שיושב יהודי אחד, שנראה שהוא רחוק מתורה ומצוות. לגמרי. ככה שערו עיד עליו, וקצת כל מיני ברזלים שהוא תלה על עצמו על הפנים, עשה חורים במקומות שבורא העולם לא עשה. אז הוא ישב לידו בדווקא. כי הרב ויינברג עליו השלום היה אומר, כשמתבוננים על השואה ורואים את כל ההרג וההרס, לא תקום פעמיים צרה, ובוכים את מותם של 6 מיליון, השם יקום דמם,
אז מצביעים על אותו צורר עם אח שימו וזכרו, ואומרים, זה ראוי לכל גינוי. הוא אומר, אני מוסיף על זה עוד דבר. אני אומר, אם אדם כזה, שלא בדיוק היה מבריק, הוא לא היה גאון הדור, גם בין הגויים, הצליח לעשות הרס כזה גדול בעולם, 6 מיליון מהעם שלנו, מה שהוא לקח, היה שליח רע. הוא אומר, אני מבין מה הכוח שיש לבן אדם לפעול בעולם. אם לפורענות כך, אז מידה טובה מרובה פי 500, אז כל אחד מאיתנו, אם היה יודע, יש בי כוחות. תמונים בכוחות אדירים. אם זה הרס את כל העולם, אני יכול לסדר את כל העולם. אני יכול לקדש את כל העולם. אז הוא מחדיר את זה בתלמידים שלו כל הזמן. הוא אומר להם, יש בנו כוחות גדולים מאוד. עוד יהודי, עוד יהודיה, עוד משפחה, לאט לאט, קירבת אותם, כל העולם נעשה כולו שכם אחד לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז אותו תלמיד עלה לאוטובוס, החליט, אני יושב דווקא ליד זה שלא נראה בדיוק שומר תורה ומצוות. היה מקומות פנויים ליד אנשים עם זקנים, עם פאות, עם כובע, לא, אני יושב לידו. ישב לידו, הוציא ספר קטן, התחיל ללמוד. זה הכשרה שזה ישב לידו, הדוס הזה, עשה חצי סיבוב עם הכתף לכיוון החלון. כלומר, אין בינינו שום קשר, הוא לא רוצה קשר איתו. ואז הבחור ישיבה הזה, שהוא תלמיד של הרב ויינברג, הוציא מהתיק שלו שקית בתוכה היה פלפל. חתך את הפלפל ככה עם היד, הוציא גרעין אחד של פלפל. התרואה איזה צבע הגרעין של הפלפל? לא, אתה ראית או אתה סתום? אומר כי הם אמרו. גם אני עם הרב יגיד. אז הוא פונה לזה שלידו, אומר לו, סליחה, אפשר שאלה? הוא הסתובב, עונה לו בחצי פה. הוא לא רוצה שהדוס הזה עכשיו ידבר איתו. אבל מה הוא יעשה? פנה אליו. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, תגיד לי, אם אני לוקח את הגרעין פלפל הזה, אתה נראה לי מלומד. אני שותל אותו באדמה. תגיד לי, מה יצא? אמר לו, אתם מבינים למה אתם צריכים ליבה? אתם לא יודעים כלום. רק כל הזמן בספר הזה שחור לבן האותיות. ברור שאם אתה שם את זה עכשיו, אז זה צסיח של פלפלין. אמר לו, באיזה צבע? הסתכל לו בסקית, אמר, רוצית את זה מפלפל אדום, אז יהיה פלפלים אדומים. טוב, ואם אני אקח את זה מירוק, אמר לו, ירוק. אמר לו, אני לא מבין אותך. איפה פלפל אדום יש פה בלבן הזה? אמר לו, מה? הגרעין הזה של הפלפל הוא לבן, תסביר לי מה... אמרת יצא אדום, מאיפה הוא יודע להוציא אדום? אמר, מה זאת אומרת? זה כבר שאלה בבוטניקה. אז אין בעיה, אז תתרץ לי בוטניקה, אני גם מוכן ללמוד. אמר, אני לא יודע, שמים את זה באדמה, יוצא שיח עם פלפלים אדומים. ואם זה ירוק, אז הגרעין ירוק? הוא אומר, לא, זה גרעין לבן. אז איך יוצא ירוק? אמר לו, אני לא יודע. אמר לו, מה התנאים שיש לפלפל הזה? אמר לו, אדמה, אוויר ושמש. תוסיף על זה, מה אם יצא? אמר לו, אם אתה ואני יש לנו גם אוויר, גם שמש, גם אדמה, נצליח לעשות את זה? אמר לו, לא, אבל לא הבנתי מה אתה רוצה ממני. אמר לו, אני רוצה להבין. תסביר לי, אתה אוכל פלפל עם כל החיים. זה יוצא מאיזה גרעין לבן שלא מראה על כלום. שמתי עכשיו הניב פירות כאלו, והקדוש ברוך הוא נתן גם כן לעץ תבונה. כל עוד זה ירוק, לא כותפים. מתחיל לאט לאט להיות כתום, כותפ... מי לימד אותו את זה? את הגרעין הזה אני חייב להבין. אז הוא יושב מולו, אומר אותו, יודע מה? אני באמת לא יודע. לא יודע. אמר, נו, זה לא מראה לך שיש איזה אלוקים אחד אדיר שהוא עושה את כל הדבר הזה? גרעין, קטן, מי רואה אותו בכלל? תראה מה הוא מוציא מזה הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא לא ידעת, ואם אתה לא ידעת, אז לא שמעת. ואם גם זה לא שמעת, יש בורא עולם. הוא בורא קצות הארץ, לא יעף ולא יגע. אין חקר לתבונתו, איזה חקר צריך. תנסה לנסות להבין את הקדוש ברוך הוא, באיזה דרך. אין הבנה. כלפי מה הדברים אמורים? קורה. שאנחנו שומעים בשורה טובה. פלוני בא בברית הנישואין. ישר מחלקים ציון לקדוש ברוך הוא.
מגיע לו. אתה רואה? בורא עולם טוב עשית. פלונית נפקדה בזרע של קיימה. מגיע לה. מחכה כבר הרבה שנים, כמעט שנתיים מחכה. בורא עולם, תודה רבה שפקדת אותה. או הפוך, לא יבוא ולא יהיה. חכם שמעון, הבאת לי גרעין אחד? שניים אפילו. שתבח שמו. אני חייב לראות את הפלא הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני מקווה שחיטת את זה באלכוג'ל. זכה למצוות. הנה הוא, הגרעין הזה. מי לימד אותו להוציא שיח בצבע אדום? פלפלים גדולים, מישהו רואה את זה? זה לא אלוקים? הנה זה אלוקים. שתבח שמו בורא עולם. כך כזה של עגבנייה, שים באדמה. מי לימד אותו? איפה כל זה נכנס בפנים? איפה זה נראה בכלל? שתבח שמו אבא. אבל מה? תראה לי את הקדוש ברוך הוא בדברים גדולים. לא צריך. מבשרי החזה אלוהה. אותו יהודי שהמשיך לדבר איתו, תלמידו של הרב איינברג, הצליח להשפיע עליו להיכנס לישיבה, והוא נעשה ברוך השם בעצמו בן תורה. פעמים שאנחנו שומעים בשורה אחרת, שאדם נפטר בקיצור ימים ושנים, הולכים להלוויה ואז אתה שומע אנשים מדברים, לא כדי למרות בהשם, אבל ככה הם אומרים, לא הגיע לו למות. מה הכוונה לא הגיע לו למות? היה פה איזה טעות בהנהגה האלוקית. הקדוש ברוך הוא מחילה מכבודו, אולי הוא ידע שהאבא הזה צעיר, יש לו כמה יתומים לגדל עכשיו. איך עשה דבר כזה? זה נקרא לחלק ציונים להשם יתברך. הנה זה אצלי. אני לוקח את זה איתי, הרב. השם ישמריך, תודה רבה. זה נקרא לחלק ציונים למי שאמר והיה עולם. זה לא נראה לי, וזה נראה לי. ופעמים כשאנחנו שומעים דברים שהם קשים באמת להכיל אותם. קשה מאוד. אתה שומע שבת יחידה הגיעה להורים אחרי הרבה שנים, פתאום קיבלה מחלה, נפטרה. ההורים נשארו ככה, עריריים. ואז הוא תדע לך, איזה מין הנהגה זו, איך הקדוש ברוך הוא עושה ככה. מי שלא מאמין שההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא רחמים גמורים וחסד אינסופי בכל דבר, זה לא ייקרה שהוא מאמין. לא כשהוא נותן עכשיו זיווג טוב למעוקבת שידוך עד גיל מבוגר או מעוקב שידוך, אז הקדוש ברוך הוא רחמן. ואם הוא נקח ילד תינוק בעריסה, נפטר אותו תינוק, אז הקדוש ברוך הוא לא רחמן. אין דבר כזה. הרחמים של הקדוש ברוך הוא וההנהגה שלו היא לא משתנה, היא מוחלטת. השאלה היא במקבלים, כמה אנחנו באמת נקראים יהודים מאמינים. הלילה בעזרת השם, יסוד שביסוד, תאריך פטירתו של אדוננו הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, עליו השלום. מי לא נפגש עם הספרים שלו, עם הכתבים שלו, מסילת ישרים, דרך עץ חיים, דרך השם, אדיר במרום, האיגרות שקיבצו אותם לאיגרות רמח"ל, שאלו שחקרו, מאיפה הגיעו כל האיגרות האלו? מי אסף אותם? מי קיבץ אותם למקום אחד? אמרו שכולם נמצאו אצל מורו ורבו, רבי ישעיהו בסן, שמוזכר בשם הגדולים לחידה. הוא מוזכר, הרמח"ל לא מוזכר. לא מוזכר, למה לא מוזכר? זה היה אחרי כל הפולמוס על הרמח"ל. עדיין העולם לא נרגע, הגאון חידה. איפה? רמד וואלי. ואיפה? אבל בשם לא. למה לא מזכיר אותו? היה עולם בחששות גדולים, שאולי זה שלא ידעו אם עשה עצמו משיח שקר או לא עשה עצמו משיח שקר, לא ידעו מי הוא. זה בכלל פלא שהרב יודע את זה. זה בתול תורה גמור בשבילו. צריך שאני תלמוד. אז זה פלא גדול. מה הפלא? כשיש רע ויש טוב, ואתה יודע שהרע נלחם בטוב, אתה יודע מה לבחור. אתה מבין את ההנהגה של השם, גם בשכל אלושי מצומצם, אתה יודע, יש רשעים, כמו גויים, רוצים לעשות אינקוויזיציה, שואה, גזרות תחבטת, סטלין. אתה יודע, הם רשעים, אנחנו בוחרים ביהודים, זה ברור. כשיש יהודים שקמים על יהודים,
אז אתה מסתכל. מה הם רוצים? רוצים להכניס את ההשכלה הארורה כדי לגרום ככל הגויים בית ישראל, שם באשכנז. טוב, כמו גדולי ישראל אמרו תיזהרו. למה? הם רוצים חס ושלום לגרום שעם ישראל לא יהיו בדרך המסורה לנו מבית אבא. טוב. אז אנחנו יכולים לראות את זה. אבל מה קורה עם רבנים, הם בעצמם יוצאים על רב. עכשיו, מה אתה בוחר? נניח שזה הרב שלך. איך הרגישו תלמידיו של הרמח"ל? הם היו אחוזים ברב שלהם, אדוקים בו. הם ראו בו איש אלוקים קדוש. פתאום הם רואים שמתחילים להגיע כל מיני אגרות ומכתבים מגאוני דור. מהרם חגיז לא היה ילד קטן. באחת מהאגרות הוא כותב, ואני נצר גם מצד אבא וגם מצד אמא ל-30 דורות של משפחות רבנים שמנהיגים את העדה בעם ישראל. ובריא לי שהקדוש ברוך הוא לא יביא תקלה על ידי. למה זכות אבותם של ישראל מסייעת את הרועים שהם ינהיגו בדרך אמת. ואם אני אומר לכם שהנער המנוער הזה, ככה הוא קורא לרמח"ל, אומר לו ריק מכל, ריק, הוא רומז על הגרת של רבי יקותיאל, ראשי תיבות, אומר הגרת הריק, כאילו נשמת שרה בת מורברי, רוח השם תניחנה ברנדו, גורדון, כן, זה הרב גורדון. והוא כתב לתומו, הוא רצה שידעו מה הולך בכלל, תדעו, יש פה איש אלוקים קדוש. מה הם עושים? עושים עכשיו מכתבים בין כולן, רבי שומשון מורפורגו, וגאוני ונציה, וריגיו, ומנטובה, וכולם דבר אחד, תבדקו מי זה הנער המנוער הזה, חמל שרי, חוץ מכבודו, חיים משה לוצאטו וכו', אתם מבינים מה זה שרי. והוא מקבל עכשיו, הוא לא מקבל סתירות לחי מרשעים. בסדר, כמו רשעים, דום להשם והתחולל לו יפילם עליך חללים, אין שום בעיה. זה לא שעכשיו קמו אנשים, אנחנו נוחמים נגד הדת. קמים קדושי ארץ, גדולי עולם. מהרם חגיז ודאי קיבל גן עדן העליון על זה. כוונתו לשמיים, שלא יתעו כמו אחרי שבתי צבי. והוא מכניס לסיפור את רבי יוסף ירגס, בעל שומר אמונים אמון. תבחן את הכתבים שלו, הוא אומר שאור גדול הגיע לעולם. מעניין מאוד איך רוח השם דיברה בו והוא בחוץ לארץ. איך רוח השם דיברה בו והוא לא נשוי. והוא מעביר על זה קנו מספריים, כותב רבי יוסף ירגס לרבי ישעיהו בסן, אני עדיין זהיר בתלמיד שלך כי הוא תלמיד של כבודו. איזה כבוד רחשו לרב הקדוש הזה רבי ישעיהו בסן. אבל יש לי הרבה שאלות לשאול על התלמיד הזה, שאתה אומר שהוא באמת, אתה טיפחת אותו ואתה גידלת אותו ואתה ריבית אותו ואת כל הספרים שלך למד בבית והיה בקיא בכתבי הארי בגיל 15. יש לנו כמה שאלות עליו. ובהתחלה רבי ישעיהו בסן נלחם מלחמת חורמה להגנת התלמיד שלו. אבל אחרי שהוא רואה מתקפה כזו גדולה, אז הוא מפנה את השאלות לתלמיד. מה תגיד לי תשובות? באמת יש פה שאלות חמורות. באחת השאלות הוא שואל את התלמיד שלו, הרי כבודו אמר, כך הוא פונה לתלמיד שלו, שמה שהאריזה לשאיר לך מקום להתגדר בו זה הנהגת הייחוד. הנהגת המשפט כולם מכירים, טוב, יש שכר, יש עונש, יש טוב, יש רע, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך, אבל בהנהגת הייחוד אין רע, הכל טוב גמור, גם הרע משמש את הטוב, אז גם הוא טוב. עכשיו מה תגיד שאתה רואה שכל העולם נלחם בך? אז הוא כותב לרב שלו, אני של הקדוש ברוך הוא, והעולם של הקדוש ברוך הוא, והתורה של הקדוש ברוך הוא, וההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אם כך הוא בחר להניג את העולם, והוא מתהפך בתחבולותיו לבדוק אותי, הרני בתמימותי, ועל כל גל וגל שיבוא, הרני מנענע לו בראשי, ומקבל עלי דין שמיים באהבה. זה מה שבורא העולם רוצה ממני. איזה אמונה הוא צריך להחזיק. לא נלחמים בך רשעים, נלחמים בך צדיקי עליון. אחרי שהוא מקדש את עצמו, הוא מטהר את עצמו. נכון, לא כמו שהם מבינים. הם אומרים, תנאי ראשון לקבלה, לפחות תטהר את עצמך כל ערב שבת. אתה לא עושה. ריח של חסידות אין בנער הזה, כך הם אומרים לרב שלו. אז הרב שלו שואל אותו, והוא אומר לו, ואם אומרים שאין בריח של חסידות,
ומה אעשה? וכך הוא כותב, כל מה שאני משיב לרבים מפני הכבוד, ולגודל חובת עולמים עליי להודות לכבוד תורתו. תראו כל מכתב איך הוא פותח, יש תחווה אל הדרת כבוד תורתו, שכל חיי אני חייב לו, לרב שלי. למה לימד אותי תורה? למרות שבגיל 20 הוא כבר זוכה להיות חי הנושא את עצמו. הוא נולד בתף סמך זין, תף פי זין זוכה למגיד מן השמיים, בתף קוף זין הוא כבר לא בעולם, 40 שנה רק. זהו. אז הוא כותב, אם הוא רוצה להשיב את הדברים האלה להם, ישיב, אם לכתוב, יכתוב. ולא יהיה לבוז. השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? כי אם כל גיבורי אנשים וכל חכמי אדם נקבצו עליי, רבים אשר איתי ודי לי במעוז השם. וכאשר חפץ בי ברוב טובו להציבני לפניו באמת ובאמונה, כן במשגב תוקפו יסגבני ולא אמות. אומר הרמח"ל, אני יודע, קמים עליי. אבל זה הנהגת השם, וזה מה שהוא רוצה. מה הוא רוצה לראות? שאני מחזיק בתמימות? אני מחזיק בתמימות. מחזיק באמונה שלי בהשם שהקדוש ברוך הוא לא עושה רע, גם כשאתה לא מבין. לפעמים אנחנו רואים מה יוצא מזה, לפעמים לא. אם לא הגיע אדוננו הגאון מבילנה, זכותו תגן עלינו, והוא הוציא לאור תעלומה, הוא זה שלקח את הספר הקדוש הזה שהגיע למסילת ישרים ולמד אותו 101 פעם, מכריכה לכריכה רצוף. כשהגיע אליו ספר אדיר במרום, הוא לבש בגדי חג, שהם יפים יותר, יקרים יותר מבגדי שבת. ונעמד מלוא קומתו ולמד את הספר ואמר, אם המחבר הזה היה בחיים, הייתי הולך אליו ברגל מאשכנז לספרד. שכל הספרים כולם גדולים המחברים, אבל החיבור שלהם גדול מהם. כי זה שכל אלוקי ששפע עליהם, לאותה שעה חיברו. אבל לא בהכרח שהוא אחז באותה מדרגה, כך מבאר הדמשק אליעזר שאתמול היה פטירתו. רבי אליעזר צבי ספרין, בנו של האדמור רבי יצחק אייזק מקומרנה. ועל הדמשק אליעזר, בן ביתו על התורה, ועל המועדים, על ספר תהילים. היה קודש קודשים. אז הוא כותב בפירושו לזוהר דבר בהקדמה, הוא אומר, דע לך שכשאדם מתחדש אצלו חידוש, הקדוש ברוך הוא בודק, אם אמת, מנשק אותו, אם לא, דוחה אותו. אבל כשהוא אמת, לא בהכרח שהאדם הזה הגיע למדרגה הזו. רק השם עושה אותו, זוכה עשו את מי שאינו זוכה. לאט לאט גם תגיע למדרגה. אבל הרמח"ל, הוא כבר הגיע למדרגה, הוא היה יותר גדול מהספרים שלו. כך הגר"א אמר. שהגר"א כבר חותם חותמת של קדושה על הספרים שלו ועל הכתבים שלו, כבר כולם מקבלים את רמח"ל. כבר הוא יוצא ומאיר לעולם, כי בחייו הוא היה בהתקסיה גמורה, אף אחד לא מצליח לקלוט את האור העצום הזה. לא מצליחים לקלוט, ומה נעשה? הוא לא הראה אף פעם שום דבר, הוא לא עשה מופתים, ולא ניסים, ולא אמר תאמינו בי. הוא היה יושב ולומד תורה, מתפלל, מתקן מידות, מרביץ תורה בתלמידים. וככה מעשה שטן הצליח לסובב את הדברים. כמה אמונה היה צריך רמח"ל להחזיק בקדוש ברוך הוא. מה הם ראו? קודם כל, כאב להם מאוד שהוא חיבר 150 מזמורי תהילים. ועוד, שהוא אומר שיש לו גילויים של נשמות. על הדברים האלה, רבי ישעיה בסן אומר שהיום שמחה שעשו חניכה של היכל חדש. הוא לרגל השמחה הזו חיבר מזמורים לקדוש ברוך הוא דרך שיר הלל ושבח, הוא לא בא להחליף את דוד המלך. דבר שני, אומר רבי ישעיה בסן, מה אמרתם? שאין גילויי נשמות בחוץ לארץ? אמר, מחילה מכבודכם, מוהריקה, מורנו הרב רבי יוסף קארו, הגילוי של המגיד שדיבר, המשנה מדברת מתוך גרונו, זה לא היה בארץ ישראל, זה היה בחוץ לארץ. אז אומר, כל זה היה בחוץ לארץ. ועם כל זה הקדוש ברוך הוא נתן להם. אז יכול להיות שיש בו את הדבר הזה, והקדוש ברוך הוא בחר בו. הוא גם לא אומר, קבלו דבריי. הדבר הזה קומם אותם מאוד. איך יכול להיות שמגיע מישהו שאומר, כאן השאיר לי האריז על מקום להתגרדר, אני לא הגעתי אפילו לחצי. אתה יודע מי זה רבנו הארי? אתה בכלל שם את שניכם באותו משקל? קומם אותם מאוד, אתה צעיר מאוד. אז הם כותבים לו באיגרת, הרם חגיז כותב לרמח"ל, הרבה ילדות עושה, הרבה שחרות עושה, השיער שלך עוד שחור, עוד לא הלבינו שערותיך. אומר לו, תצא מהדמיונות כזב שיש בך מהר, מהר, קלך מדרך זו.
שב תלמד ש"ס ופוסקים, תעזוב. עד שהם גוררים אותו לאט לאט, שהוא ייפגש באיזה מקום, הם ידונו איתו כביכול, אבל מאחורי אגב הם כבר סגרו שכשאיכשהו מגיע ומביא את הכתבים שלו, הם לוקחים את הארגז של הכתבים ומעלים אותו באש. וכך באמת היה. הגיע הרמח"ל, הם הושיבו בית דין ואמרו לו שהם מחייבים אותו לחתום על חרם. לא יודע, אם העתיקו את זה פה, אני אגיד לכם על החרם שיחתימו את הרמח"ל. והוא חותם עליו רק כי הרב שלו אמר לו, אל תתקוטט. ואז הם לוקחים את כל הכתבים שלו, ארגז שלם של סודות תורה שהמגיד לימד אותו, ואת כל העמל הגדול הזה הם שורפים בעוונות הרבים. ופעם דיברנו על זה, למה התורה נשרפת. מהר"ם חגיז כותב לרבי שמשון מפורגו עליו השלום, הוא כותב סוד הדברים על הרמח"ל, כן? הם נוטים לקיים האמונה הנכזבת של שבתאי צבי, ככה הוא אומר. זה קט שבתאית. לכן אני אומר, אין לנו עסק בשום דבר חדש כלל, כבר היו כמוהו בעולם. אם ספריו טובים יגנזו, ולא יזכרו ולא יפקדו בין בני ישראל. כי נער זה לא עמד עדיין י"ג שנים במערה, ולא נעשית בשרו פילה פילה, וגם לא למד עם רבי עקיבא 13 שנה. אם כן, כל הבא ויוצא מתחת ידו בעדות עצמו, עדות כלי דעת, אין לנו לסמוך עליהם כלל וכלל. כי ודאי נועל על פי כישוף או השבעת מלאכים. ואפילו נעימה שתחילתו מתוק, סופו מר כלענה. ואני את נפשי הצלתי בגילוי דעתי, ואתם הרי ישראל תבחרו ולא אני. ככה הוא כותב, ואז רבי שמשון מרפורגו אומר לו, מורנו רב ספרה ורב חביבה, קנאי בן קנאי. אמר לו, אנחנו איתך, ואם צריך נשרוף, הם באמת שורפים את הספרים של הרמח"ל, לא נשאר לנו מהם כלום. זה לא ספרים שהיה בהם העתקות, כי הוא התחייב לרב שלו שהוא לא מעתיק עד שיקבל אישור מהרב שלו, רבי ישעיה בסן. אבל גם את זה רמח"ל אומר, אני מקבל באהבה וזה דין שמיים. רבותינו, כך תלמידיו העידו שהמגיד אמר לו שהוא בא לתקן 40 שנה שרבי עקיבא היה עם הארץ, לכן הוא חי 40 שנה. ורבי עקיבא גילה את המציאות של כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם עושה זה לטובה גם כשאתה לא מבין, וזה בדיוק הנהגת הייחוד שהרמח"ל ממשיך בה. ורבי עקיבא עובר כל כך הרבה סבל, 24,000 תלמידים הוא קובר ב-33 ימים, 800 הלוויות ביום, לא עלינו, של גדולי עולם. כל מה שעמל, השקע, האכיל פירות את התלמידים, הכל נגנז. כך בורא עולם רצה. שלוש נשים לפחות הוא בא איתם בברית הנישואין, שתיים ודאי מתות בחייו. אמא של רבי ישועה בן כורחה, שהוא לפי דברי רש"י הוא היה אבא של רבי ישועה בן כורחה, כל חכמי ישראל לפניי כעזבי השדה, כקליפת השום לבד מן הקרח הזה. אומר רש"י, קרח רבי עקיבא. רבי ישועה בן כורחה, בנו של רבי עקיבא. אז זה אחד. שתיים, הוא מתחתן עם ביתו של כלבה סבוע, רחל, וגם היא נפטרת. שלוש, הוא נושא את אשתו של תונוסופוס הרשע, אחרי שהיא ניסתה להחתי אותו וכולי, בסוף התגיירה, כשהיא יוצאת לשידוכים, מציעים לה את רבי עקיבא, והוא מוכן להתחתן איתה. הוא לא רואה יום של נחת בחיים. לא בלימוד שלו, לא אחרי זה עם התלמידים. גם אחרי זה, בשעת פטירתו לפחות, אחרית טובה, בוא נראה אחרית טובה, ניכנס למיטה, נקרא קריאת שמע ונעלה לגנזי מרומים. לא סורקים את בשרו מסרקות של ברזל. יוצאת נשמתו באחד, התאחד עם מי שאמר והיה עולם. רמח"ל ממשיך את אותו דרך. ושרבו אומר לו, מה עכשיו? הוא אומר לו, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה טוב, זה שאתה לא מבין, זה עניין אחר, זה עסק אחר. ולכן הלילה בעזרת השם יסוד שביסוד, שהקדוש ברוך הוא לא נוטל סתם נשמה של צדיק, אלא ודאי האכסניה הזאת היא ראויה לו. כל העולם כולו עומד על חד סמך, על עמוד אחד, וצדיק שמו. יסוד, סתם
צדיק נותר יסוד, יסוד שביסוד צדיק שבצדיקים. כף חטא לא יהיה פתוח הרב? יהיה פתוח לא בעזרת השם? נקווה מאוד. אם לא ברחבה גם טוב, כמו ברשב"י, הציון עוד סגור אבל הרחבה פתוחה. עד רבה. אז גם שמואל הרמתי, תכף נראה, שמואל הרמתי הוא זכה קצת יותר, הוא הגיע לנונבית שנים, הוא היה שקול כמשה ואהרון, אבל בשניהם יש דבר אחד, הרמח"ל מחבר טקטו תפילות, 515 תפילות, אל אחד יחיד ומיוחד, כך מתחילה כל תפילה שלו, וכל איגרת שלו הוא מסיים, אוהב טהור לב, זה חלק מפסוק, הוא אומר שכל כוונתו זה לב טהור, והכל הוא מאמין, זה הקדוש ברוך הוא. וגם חנה, אמא של שמואל הרמתי, כשעלי רוצה להעניש אותו, כי הוא מורה הלכה בפני רבו, אפילו שלא למד, אבל גדול הדור, יש לו דין של רבו מובהק לכל הדור, אז הוא אומר לה, אני הורג אותו, אבל הביא לך יותר טוב ממנו, אל תדאגי. אמרה לו, אל הנער הזה, התפללתי. לא דומה ילד שמגיע מברכה של צדיק, לילד שנולד מתפילות. ילד שהגיע מברכה של צדיק, חזק וברוך. אבל ילד שהגיע מתפילות, כל פיסת עור, כל שערה, כל איבר בגוף שלו זה מתפילה. עוד דמעה, עוד תפילה, עוד בקשה. אתה יודע איזה ילד זה? הוא באמת מניח לה. ואת זה מלמד אותנו רמח"ל. רמח"ל מלמד שמה שהאדם יעשה בתפילות זה דבר עצום. אבל הוא צריך שני דברים. אחד, להאמין שכל מה שהשם עושה, הכל זה חסד גמור. אנחנו לא מבינים איך זה חסד שבן יחיד שהולך ליחידה קרבית ובעוונות הרבים לא חוזר הבית. וההורים צריכים להמשיך חיים ככה, חיים מרורים. לא מבינים איך ההנהגה הזאת היא חסד, אבל היא חסד. כי אנחנו מצומצמים בשכל. אין לנו השגה במי שאמר והיה עולם. פעמים הוא מראה לנו, פעמים הוא לא מראה. היה עכשיו שבת האחרונה במונסי. אתה יודע איפה זה מונסי? זה לא בארץ. שם במונסי עשו שמחה גדולה, משפחה אחת. המשפחה הזו זכתה לארבעה ילדים פרי ויטנאם, ברוך השם, וכיוון שיש להם לב רחב והם בעלי חסד גמור, אז הם פנו לרשויות שם שעוסקות במשפחות היהודיות ואמרו, אם יש ילדים יהודים שצריכים משפחות אומנה, אנחנו מתנדבים להיות אומנה לאותה משפחות. פעמים זה תקופה קצרה, חודשיים, שלושה, שנה, שנתיים, פעמים הם נשארים כל החיים אצל אותה משפחה. אם ההורים הביולוגיים לא יכולים לשמש כעוגן לאותו ילד, כמשפחה טובה. אז כך מספרים ששתי ילדים הם לקחו איתם, והיו מגדלים שישה ילדים סך הכל, ארבעה שלהם ועוד שניים. לפני ארבעה וחצי חודשים מתקשרים מהרשויות שם למשפחה הזו שם במונסי, אומרים להם, תראו, יש תינוקת אחת שנולדה, יש לה קשיים בריאותיים קשים מאוד, קשה לה לאכול, קשה לה לנשום. ההורים לא מסוגלים לטפל בזה. קשה להם לראות את הילדה שלהם פרי בטנם, ככה מחוברת להרבה הרבה מכונות. אתם כבר יש לכם שני ילדים באומנה, קחו עוד אחד. אז במה זה כרוך? אמרו לה, צריכים להקצות לחדר. כל החדר יהיה מלא מכונות, יש מכונות הנשמה, יש מכונות לתזונה שלה. כל יום יש בדיקות יומיות שצריכים לעבור. היא רושמת את כל הדברים, אני אחזור אליכם. אחרי שעתיים בעלה מגיע, אומרת לו כך וכך. אמר לה, את מסוגלת לעמוד בזה? יש לך שישה ילדים. אמרו לה, האמת שאני לא מסוגלת, אבל אמרתי, אולי זה חסר לי בחסד, אני אשאל אותך. חזרה אליהם, אמרה, יהיה קשה לנו מאוד לעמוד בזה. טוב, תודה רבה, להתראות. אחרי שבועיים מתקשרים אליה עוד פעם. שבועיים אנחנו מחפשים שיהיה משפחת אומנה בינתיים מילדה הזו בבית חולים. חבל שהיא תימסר לרשויות וגויים יטפלו בה. בואו ננסה, בתוך היהודים. נו. אומרת, לא יכלתי לעמוד בזה, אמרתי, אני לוקחת את זה עליי. היה טבע. היה טבע? עוד יותר טוב. לקחה אותה. הגיע רופאים, אחיות, מסבירים למכונה הזו בשעה כך וכך. זה אוכל, תזונה כך וכך, הצינור הזה כך וכך. צריך להשקיע הרבה מאוד בילדה הזו. אבל חסד אשרי ישראל עושים.
וככה יום יום במסירות נפש שמטפלת בילדה הזו, שהיא לא פרי בטנה, אבל אומנה. פעם בכמה זמן בדיקות של רופאים. עובר חודש, חודש וחצי, התחיל כל המגפה הזו בעולם, הנגיף הזה משתולל, ובעלת הבית נדבקה בעצמה. נדבקה בנגיף, מפנים אותה במצב לא טוב לבית חולים, מגיעים לשם, הרופאים אומרים, לעשות פרסה, לחזור לבית. מה? אין אפס מכונות הנשמה, אין מכונות הנשמה. חוזרת לבית ובעלה לא יודע מה לעשות, פתאום הוא נזכר שיש מכונות הנשמה בחדר של התינוקת הזו, והיא צריכה את זה רק כמה שעות ביום התינוקת. חיברו את האישה הזו, ברחמי שמיים, הוטב לה. לאט לאט, היה שעתיים ביום התינוקת, שער היום, האישה הזו. אחרי זמן, ברוך השם, החלימה כליל מהנגיף הזה, בכוח מה שהקדוש ברוך הוא שלח לה את מכונות הנשמה לתוך הבית. ונגמר המגפה, מתקשרים המשפחה של התינוקת, המשפחה הביולוגית. הם מבקשים, ברוך השם, אנחנו יכולים לקבל את הילדה, ומבקשים, עכשיו שהמצב שלה הרבה יותר טוב, אם אפשר להחזיר את הילדה. אז האישה התרגשה מאוד, אמרה להם, בטח שאפשר, דעו לכם שהילדה הזו הצילה אותי. לא, את אותה, את שמרת עליה. סיפרה להם את המעשה וביקשה, אם נתנו לה עוד שבועיים, בשבת האחרונה, במונסי, עשו שם קידוש גדול, הודעה לכבוד הילדה הזאת, שמה? שבזכותה הקדוש ברוך הוא ככה גלגל את ההצלה. אז הם אמרו, פעמים בן אדם חושב שהוא עושה חסד, שהוא מבין את הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא מראה לו, אתה תלך בתמימות, תאמין בי שכל מה שאני עושה, הכל זה חסד, גם כשאתה לא מבין. את זה רמחל בא לגלות. הנהגת הייחוד, הכל טוב, גם כשחכמי תורה גדולים יוצאים נגדו, זה לא גורם לו להגיד טוב, זה כבר לא השם. הכל זה השם. והוא מתהפך בתחבולותיו וכל גל וגל שבה נינעתי לו בראשי, כי הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. זכותו של רמחל תגן על כל ישראל, אלף המגן. זכה לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן.